הייתי אסיר, ואני לא אסיר בו. לא עכשיו משוחרר. לא, לא אסיר, כן, משוחרר. אני משוחרר, כן. כמו בכל המאסר, צריכים לשרוד. ויש לי שתי ברירות, או לשרוד, או למות. היו דברים שהיו נראים לי מובנים מאליו, אם זה דברים, סתם לדוגמה עגבנייה, שזה נראה שטותי, או דברים שהם בהישג יד. היום אנחנו נלחמים על כל חתיכת עגבנייה, על כל דבר, על גבינה, על ביצה, על דברים שלא הערכנו בחוץ. בצוהר, בן אדם שלמד ציור, פרושים מלאב, קוראים לו. כן. הוא הקדיש לי את זה לפני שאני משתחרר, הוא צייר כאילו את גרושתית, שתי ילדות ואני, בוא נגיד, אני במציאות הרבה יותר יפה. אני חושב שאני נזכר, באמת קשה לי. באמת כל הזמן הדיבור והנושא של הילדות זה מאוד קשה לי. והקטע הוא שלא החזקתי מעמד. והלכתי לשירותים לבכות איזה חצי שעה. ברגע שחייבים, והסיכון שאם אין לך ילדות, או למישהו שיש ילדים יודע מה זה ילדים. אני הייתי במצב שלא היה לי ברירה כבר. חברה הרי שופטת אותנו, נכון? אבל החברה צריכה לדעת לחבוק חזרה את האדם שטעה. הוא לא יכול להכיר את העולם הזה, הוא בא מצד אחר. הוא בא מהצד הלבן, הצד היפה של החברה הישראלית הרי. לא, אני לא מרגיש שייך לעולם. אני מאמין שגם החברה מחכה לקבל אותו.